אחד צולל בונה, כאן ביד חנה. אבוקדו יש הרבה, כאן ביד חנה. בואו בהמוניכם נטייל בנחל שכם. כאן ביד חנה. משפחות מכל מקום, כאן ביד חנה. יש כאן ילדים המון ובלי עין הרע, תינוקות בכל פינה ובני נוער ברמה. כאן ביד חנה. קבוצה כחולה והיא עולה לעד כל העדרים. קבוצה כחולה. והיא עולה לעד כל העדרים. נוסעים בגם בריכה, כאן ביד חנה. שני סודנים בגינה, כאן ביד חנה. נו מתי יהיה לי כביש? שקר זה נושא רגיל, כאן ביד חנה. חתיכים וחתיכות, כאן ביד חנה. אין ספק יש מה לראות, כאן ביד חנה. מסיבות עושים בלול, הוא נראה לי קצת מסטול. כאן ביד חנה. כל אחד בוועדה, כאן ביד חנה. עוד יצא ראש ממשלה, כאן ביד חנה. יש סמדר במזכירות. כל מכתב מרגיש מבסוט, כאן ביד חנה. חברות וחברים, עם חיוך על הפנים, אין ספק ישוב מציב, חומש יד חנה. היי!